יש שם בחור. ערב טוב, טניה בסלון של בית מעשים טובים, פרק ממהי, סדרה של פרקים שעוסקים באהבה. אנחנו בעצם מדברים על איך מייצרים או מגלים אהבה לקדוש ברוך הוא. עכשיו, התחלנו מכמה שבועות לפני כן, דיברנו על יראה, כי בעצם היראה היא היסוד, היא התשתית. כי היראה זה בעצם ההכרה במציאות. עצם ההכרה במציאות שאתה נברא ויש לך בורא, זה יראה כשלעצמה. זה מייצר יראה. כי יראה זה דיסטנס. יראה זה להבין מול מי אתה עומד. ובלי זה לא יכולה להיות אהבה, כי אין תפיסה נכונה של המציאות, אז אתה לא יודע גם מי ומה אתה אוהב. עכשיו, אז זה היסוד של הבניין. אחרי זה הבניין עצמו נבנה על אהבה, כי אהבה זה בעצם ההתקרבות לקדוש ברוך הוא. ויש לזה המון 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 רמות. כמו שליראה יש המון רמות של יראה, שקשורה לעד כמה, אוקיי, אז יש את הרמה הבסיסית שאני יודע שיש קדוש ברוך הוא, שיש בורא עולם, אבל עד כמה אני יודע עליו, ועד כמה אני יודע מי הוא, ככל שאני אגדיל את ההבנה שלי ואת ההתבוננות שלי בדבר, ככה תגדל היראה שלי. אותו דבר גם עם האהבה. יש המון המון סוגים של אהבה, המון דרגות של אהבה, המון התגלויות של אהבה. יש אהבה טבעית ויש אהבה נרכשת. יש אהבה שקשורה למציאות שלי שאני אוהב, ויש אהבה שקשורה בכלל להתבוננות שלי בו, שאני לא משחק תפקיד, אלא אני אוהב את מה שאני לומד עליו. אבל יש גם את האהבה בגלל שאני אוהב אותו כמו שלמדנו, בגלל שהוא נפשי. אני, כן, יש נפשי מתאווה אליו, בגלל שהוא נפשי, הוא מקור חיי, הוא החיים שלי. זאת אומרת, אז זה אהבה שהיא קצת יותר קשורה לעצמי, אהבה עצמית. יש אהבה של בן לאבא, אני אוהב כמו שבן אוהב אבא. יש אהבה שגדלה כתוצאה מהתבוננות בסדר העולמות, בהשתלשלות, במה זה אור אין סוף, במה זה צמצומים, ככל שלומדים יותר חסידות, אז התפיסה מתרחבת לגבי מה זה המציאות, מה זה הקדוש ברוך הוא. אז זה גם מגביר את האהבה. אז עכשיו הוא ידבר פה על אהבה מיוחדת מאוד, אהבה מאוד, אפשר להגיד, רגישה, דורשת רגישות כדי לגלות אותה, מגיעה ממקום מאוד פנימי בנשמה, אבל למעשה אפשר לעורר אותה, מי שמרגיש את זה יכול לעורר אותה יותר בקלות משאר האהבות, כי בכל זאת שאר האהבות, הוא אומר, זה עדיין, זה דורש איזושהי עבודה. זה דורש עבודה של גילוי, עבודה של לימוד, עבודה של זה, עבודה של זה. זה לא כל אחד יכול להגיע לכל הדרגות האלה, ולא כל אחד יש לו את היכולות השכליות, הרגשיות. אבל האהבה הזו שהוא ידבר עליה היום, היא אהבה שכל אחד יכול להגיע אליה, גם היהודי הפשוט ביותר, כי זה משהו ב... בעצם, בקשת הרגשות שלנו, כל רגש הוא בפני עצמו, אבל יש גם רגשות שכאילו מגלים, רגש שמגלה רגש אחר. זאת אומרת, רגש שמוביל לרגש, כן? הרגשות הם לא בעצמאי. נכון שיש כל מיני רגשות, אבל יש גם רגשות שמשפיעים אחד על השני, ויכולים להוביל אחד לשני. אז הוא יגלה לנו על רגש שהוא לא רגש האהבה, אבל הרגש הזה כמו פותח את האהבה שהייתה נעולה. זאת אומרת, זה לא רגש האהבה, אבל תמונה בתוכו האהבה, וברגע שאנחנו מעוררים את הרגש הזה, מתעוררת בנו האהבה. וזה מדהים, כי אתמול למדתי את פרק ל"ב בקבוצה השנייה,
אז זה בדיוק, בדיוק עסק ב, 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 סיים, הסתיים בעניין דומה. לב. אבל אז הרגש הזה, אני לא יודע אם לגלות מעכשיו, הרגש הזה הוא, הוא רחמים. זה גם רגש. יש אהבה ויש יראה ויש, יש לנו בעצם 10 כוחות בנפש, וכוח אחד בנפש קשור ליכולת שלנו לחוש רחמים. עכשיו, כל תחושה שיש לנו, כל כוח רגשי שיש לנו, יש לו בעצם פוטנציאל להיות מנותב לאלוקות. אז כשאומרים יראה, שזה יהיה מנותב לאלוקות, זה די ברור לנו. זה מה שגדלנו עליו, מי שחושב, מי שדתי או מי שמדמיין דעת על מה הוא חושב, יראה, צריך לפחד מהקדוש ברוך הוא. הוא כועס, הוא זה, הוא זה, הוא זה. הוא מעניש, הגיוני, מסתדר לנו שיראה קשורה לקדוש ברוך הוא. האהבה גם קשור לקדוש ברוך הוא. כל יהודי יודע שיהודי צריך לאהוב את הקדוש ברוך הוא, זה מובן. אבל ביראה, בחמים, זה קצת כבר מפתיע. איך הגיוני שיש לרגש הזה מקום בקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא? איך אפשר להכניס את המונח רחמים כשאנחנו מדברים על מישהו שהוא מושלם וכל יכול? אז בפרק הזה, שלום שלום, האדמו"ר הזה כן יעביר אותנו מסע לעומקי נשמתנו, ועל ידי זה שאנחנו נפגוש את הנשמה שלנו, אנחנו גם נוכל לפגוש את הקדוש ברוך הוא ממקום חדש. אז בואו נתחיל. פרק מ"ה, עמוד סמך ד', שזה 127. יש, בול בזמן. עוד יש דרך ישר לפני איש. דרך ישר לפני איש, הכוונה יש דרך פשוטה יותר, יש דרך ישירה יותר. יש דרך שעכשיו בפרקים הקודמים קצת התפלספתי איתכם, קצת נכנסתי לכל מיני דברים שהם יותר מורכבים, יותר דורשים לימוד, יותר דורשים התבוננות, דורשים מדיטציות. סיים פה בעניין של ללמוד התבוננות בגדולת אור אינסוף ברוך הוא, דברים מורכבים, אבל יש דרך ישרה, דוך. יש דרך שבאמת זה כמעט כפתור. שברגע שאנחנו נלמד ללחוץ עליו, זה יעורר את העניין הזה של אהבה. וזה לא רק יעורר את העניין של אהבה, אלא זה דרך לעשות. זה הרגש שהוא שורש לכל מצוות הלא תעשה. הסיבה שאני מקפיד על מצוות לא תעשה, זה כשיש לי יראה, וככל שיש לי יותר יראה, אז אני יותר מקפיד על המצוות האלה. ואהבה זה שורש לכל המצוות עשה. כי אהבה של התקרבות זה רצון להתקרב, ויראה זה רגש של ריחוק, רצון להתרחק. אז המצוות הלא תעשה זה להתרחק מפעולות מסוימות, ממצבים מסוימים, אז צריך להיות ליראה, מהעבירה, אז זה יראה. והמצוות עשה זה לעשות פעולה, זאת אומרת, אני צריך לרדוף אחרי הפעולה הזו, אני צריך לרצות אותה, אני רוצה, צריך להביא אליה אנרגיה וחיות, ולכן המצוות העשה מגיעות מאהבה, כי אני רוצה להתקרב למצווה הזו. אני אוהב את התפילין, אני אוהב את הלימוד תורה, אני אוהב את זה, אז אני רוצה להתקרב, זה נובע מאהבה, ויראה זה גורם לי להתרחק, אני ביראה, אז אני משתדל לא לעשות. עכשיו, כמה יראה יש, זה יורד לפרטי פרטים. אני לומד עכשיו יותר לפרטים, הלכות, הלכות של שבת, הלכות של כשרות, הלכות של זה, וזה באמת אין סוף, עד כמה זה אפשר להגיע לפרטים. זה פשוט משהו לא יאמן לאיזה פרטים זה יכול להגיע. עכשיו, הרבה אנשים עושים את זה פשוט מתוך זה שהם חיים ככה, באופן שהם נולדים, אבל המקור של הפעולה צריכה להיות פעולה של יראה. וכל המצוות עשה צריך להיות פעולות של אהבה. אז זה לעשות את המצוות לשמן. המצוות לעשות אותם לשמן, זה לא לעשות אותם בגלל שזה הנורמה החברתית,
אלא לעשות אותם מתוך הרגש הנכון שהתגלה בנפש כלפי הפעולות האלה, וההבנה המהותית של מה הפעולות האלה. זה לבורט שייך לצלצול הזה. אז איך אנחנו נגיע, איך אנחנו נעשה, מה הדרך הישר לעשות את התורה, לעסוק בתורה ובמצוות לשמן? על ידי מידתו של יעקב, כן? אף על פי שהיא מידת הרחמים. רגע, לא אף על פי. יעקב אבינו. עליו השלום, יעקב אבינו עליו השלום. אז אוקיי, אז אנחנו יודעים את זה, דיברנו על זה הרבה, שבעצם ארבעת, שלושת האבות, שהם בזכותם, יש לנו את הנשמה, את הנפש האלוקית, הם המשיכו את הנפש האלוקית אלינו בעצם, הם עשו אותנו יהודים, הם יצרו את המצב הזה של יהודי, עד אז לא היה בגילוי יהודי שהוא יצור שונה, זאת אומרת, אם זה היה סרט, לא סתם ציירו יהודים באנטישמי, בכל מיני עם קרניים, עם זנב, זה הביטוי הזול של זה. אנחנו לא יצור שונה בפיזיות, אבל אם זה היה יכול להתבטא בפיזיות, אז היינו צריכים לראות אחרת כביכול. אנחנו יצור אחר בעולם, אבל זה לא יצור אחר בעולם בגלל שהגוף שלנו שונה, אנחנו יצור אחר בעולם כי יש לנו נשמה. הנשמה הזו, היא לא הכוונה שכאילו אתם אומרים אין לגויים נשמה, דדדדד. לא, זה לא קשור. יש, בוא נגיד, לצורך העניין יש לגויים נשמה, יש לחיות נשמה, כדי שלא ניתקע על הפוליטיקה הזו של, יש להם הכל, מבחינה של אנרגיה רוחנית, רגשית, עומק, רוח חיים, יש להם את הדברים האלה, מגוחך להגיד שלא. אבל לנו יש משהו אחר, שלצורך העניין פה קוראים לו נשמה, המשהו האחר הזה, זה בנוסף לאותו דבר שיש לשאר בני האדם. יש עוד משהו. הדבר האחר הזה, הנשמה הזו, היא חלק שמגיע מהקדוש ברוך הוא עצמו. שיש לו מקור הרבה יותר גבוה, הרבה יותר פנימי, הרבה יותר אלוקי, והוא בנוי אחרת. זאת אומרת, יש לו DNA אחר, יש לו כוחות רגשיים אחרים, יש לו רצונות אחרים, יש לה, היא מתענגת מדברים אחרים, והיא למעשה פועלת די הפוך מאיך שהנפש האנושית פועלת. כי הנפש האנושית שואפת, דיברתי על זה אתמול גם, לתחזק את המציאות שלה ולתת לה תוקף כל הזמן, והנשמה שואפת דווקא לבטל את המציאות שלה ולהתקלל, כן? אז בפרקים הקודמים הוא מדמה את זה ללהבה של נר, שהלהבה כל הזמן רוצה למעלה, כי היא בעצם, למה הלהבה מנסה להתנתק מהפתילה? הרי זה לא הגיוני, מבחינה הישרדותית אין לזה שום היגיון. למה הלהבה כל הזמן מנסה להתנתק מהפתילה? להפך, הלהבה הייתה צריכה להתנהג אחרת, כי חומר, מבחינה פיזיקלית, החומר של האש לא פועל כמו שחומרים אמורים לפעול, כי לחומרים יש תכונה לתחזק את הקיום שלהם. והלהבה מנסה להתנתק. למה? כי יש ללהבה תכונה אחרת בתוכה, שזה שהיא רוצה להתקלל עם יסוד האש הכללי. לא טוב לה להיות רק להבה פרטית, היא רוצה להיות חלק מהעניין הזה שנקרא אש. ולכן זה גם על אף על פי שזה סותר את ההישרדות שלה. ואותו דבר הנשמה. יש, קיים. ומה זה קיים? הוא חזק מאוד, ובניגוד למה שאומרים לנו, אנחנו כל כך נהיינו צינים, וכל כך חושבים שהדבר היחיד זה שיניע בן אדם, זה אם אתה תגיד לו שהוא ירוויח, אבל כשאתה אומר לו שהוא ירוויח, אתה צריך להיות דתי, כי כאילו יהיה לך סבבה ויהיה לך טוב, ואתה לא תקבל אנשים, ואתה זה ואתה זה, אתה מדבר על הנפש שלו. אתה לא מדבר על הנשמה שלו, הנשמה זה לא מעניין אותה. לכן אתה יכול להיות דתי, אבל אם אתה עושה את זה כי אתה מרוויח, אז אתה דתי רק מהנפש. אתה דתי כמו שכל בן אדם, גם לא יהודי יכול להיות לצורך העניין. כי לעשות משהו עבור עצמי, זה כל בן אדם יודע לעשות. זה דבר אנושי. אבל הנשמה היא לא אנושית,
ומה עושה אותה לא אנושית? שלמעשה זה לא מעניין אותה התחזוק של המציאות שלה, להפך, היא מחפשת את ההתקללות עם המקור חוצבה שזה הקדוש ברוך הוא. וזה מסביר לנו מה זה מסירות נפש. זה מסביר לנו מה זה, אפילו הביטויים כמו קצון לטבח או דברים כאלה, זה פתאום הגיוני. כי מסירות נפש זה אומר, הקיום שלי לא מעניין אותי כמו שמעניין אותי להיות מאוחד. זה הנשמה. אז השאלה, האם אנחנו יכולים לגלות את, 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 את קשת הרגשות שיש לנו בנפש, שיש לנו הרבה רגשות בנפש, אנחנו יכולים לאהוב מתוך הנפש, אבל מה זה לאהוב מתוך הנפש? אני אוהב כי זה נעים לי. אנחנו יכולים להיות בפחד מתוך הנפש, מה זה להיות ביראה מתוך הנפש? אני יראה כדי לא להנש, אני מפחד להנש. אבל אנחנו יכולים לגלות את כל הכוחות האלה מצד הנשמה. מה זה אומר לגלות את כל הכוחות האלה מצד הנשמה? שהרגש הזה לא מופנה אליי, הוא לא קשור אליי, הוא קשור לקדוש ברוך הוא. זה מה שעשו האבות. האבות הם היו גילוי של כוח בנפש, אבל גילוי שלו באופן אלוקי בלבד. וכל אחד מהם היה מופע של כוח אחר, אבל מופע של הכוח הזה רק מנותב לאלוקות. אז בואו נתחיל. אז יש לנו את אברהם. אברהם הוא חסד. חסד זה אהבה. אז אברהם היה מרכבה לחסד האלוקי, זאת אומרת שכל הפעולות שהוא עשה, וכל המילים שהוא אמר, וכל הדרכים שהוא הלך בהן, פיזית ונפשית ומילולית וכל מה שהוא עשה אי פעם, נבע מתוך אהבה לקדוש ברוך. כל המהות שלו היה התגלות של אהבה של הנשמה לקדוש ברוך. ולכן הוא פעל באופן של חסד, הוא פעל באופן של עשייה, של הפצת מעיינות, של אירוח, של... אבל זה לא שהוא... הרי המלאכים שהוא מערך מגיעים בתור דמות של ערבים, הוא לא אוהב בהכרח את האנשים האלה שהגיעו, גם לא מכיר אותם בהכרח. אז למה הוא רץ ככה ונלהב ועושה בכזה שפע? הוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, והוא אוהב את המצווה של אירוח, של הכנסת אורחים. כל הפעולות שלו נובעות מתוך אהבה של הנשמה, כלפי הקדוש ברוך הוא. אז זה אברהם. אחרי זה יצחק, מה זה יצחק? גבורה, שזה היראה, שאמרנו שיראה זה רגש של ריחוק, של צמצום, של התגברות. אז יצחק גילה לנו את הכוח של יראה מהקדוש ברוך הוא, ועד כמה הכוח הזה משמעותי וחזק, לאן זה יכול לרומם אותנו רוחנית. כשיש לנו יראה אמיתית, אז זה גם מעיד על תפיסה מאוד נכונה של המציאות, וגם זה מזיז אותנו באופן שאנחנו לא רוצים להתנתק ממנו אף פעם, ואנחנו לא רוצים לסטות מילימטר מהרצון שלו, ולכן אנחנו פועלים מתוך יראה, אבל באופן שמדייק אותנו להיות מסונכרנים איתו. אז זה יצחק. אוקיי, זה הגיוני לנו, הגיוני. אהבה ויראה זה הגיוני לקשר את הדברים האלה לאלוקות. ואז מגיע יעקב, ויעקב פועל על פי מידת הרחמים. עכשיו כולם יודעים את זה, כולם אומרים, יעקב זה מתפארת, זה מידת הרחמים. זה כזה משהו שכל מי שלומד קצת קבלה וקצת חסידות יודע. מה אף אחד לא מדבר עליו? על מי הוא ריחם? אז אני אגיד עוד שהוא ריחם על אנשים, אבל זה לא העניין, זה לא העניין של האבות. האבות הן המרכבה, כל הרגשות שלהם מופנים לקדוש ברוך הוא. הוא לא מרחם על צער בעלי חיים. הוא מרחם על צער בעלי חיים אם זה עושה צער לקדוש ברוך הוא. אבל איפה שיש רחמים, זה רחמים על הקדוש ברוך הוא. אז מה זה אומר שיעקב מרחם על הקדוש ברוך הוא? ומה זה אומר שאנחנו קיבלנו את כל היכולות האלה מהם, כי הם המשיכו את הנשמה שלנו, זאת אומרת שגם בנו יש את היכולת הזו לרחם על הקדוש ברוך הוא. על זה פחות מדברים, כי מפחדים, כי זה כפירה כביכול. אז אפשר להתעלם מזה, אפשר להגיד שאברהם היה חסד, אפשר להגיד שיצחק היה יראה,
אפשר להגיד שיעקב היה רחמים, אבל בואו לא נעמיק ביותר מדי במה זה אומר. אז האדמור הזה כן רוצה להעמיק בעניין הזה, כי הוא אומר שיעקב אבינו עליו השלום, יש לו את מידת הרחמים, ואם אנחנו נעורר את המידה הזו, זה לעורר במחשבתו תחילה רחמים רבים לפני השם, על ניצוץ אלוהות המחיה נפשו, אשר ירד ממקורו חיי החיים, אור אינסוף ברוך הוא, הממלא כל אלמין וסובב כל אלמין, וכולה קמי כלא חשיב, ונתלבש במשחד החיביה, הרחוק מאור פני המלך, בתכלית ההרחק. אז קודם כל, אנחנו עוד לא מדברים פה ישירות על הקדוש ברוך הוא, אלא אנחנו מעוררים את הרחמים על הנשמה שלנו. מי זה אנחנו? לכל פה זה הנפש. אנחנו זה הנפש הבהמית, אתה. כי התודעה שלך במציאות היומיומית הגלויה זה נפש בהמית. לא בקטע מעליב, זה בן אדם, זה אנוש. זה להיות בן אדם. אז אתה כבן אדם עם זהות, החשיבה שלך היא נפש, בוא נקרא לזה נפש אנושית עכשיו. אז אתה, עם הנפש האנושית שלך, צריך לרחם על הנשמה שלך, שזה לא החלק האנושי בך, זה החלק העל-אנושי בך, זה החלק הנצחי שבך, זה החלק האלוקי שבך. אז איך אנחנו מעוררים את הרחמים האלה? אצלי זה דורש קצת לחזור אחורה, לחזור לילדות. זה חלק ככה בשנים הראשונות פה בעולם. אם כל אחד מאיתנו שחוזר אחורה, גם מי שגדל במשפחה טובה והייתה לו ילדות טובה, יודע שיש איזה אלמנט של צער בילדות. יש משהו לא פשוט לפעמים. כי אנחנו מגיעים לפה, ואנחנו לא מבינים מה קורה סביבנו, ואנחנו נזרקים לפה, ואנחנו לא... וזה לא קל בכלל. פתאום יש אנשים מסוימים שהם המשפחה שלנו, וזה לא תמיד, מי יותר מפחות, יש אנשים שזה מזעזע, הם יכולים לרדת להורים מתעללים או ללא הורים, אבל קורים דברים לא פשוטים כבר ילדים, זאת אומרת, העולם הזה לא חס בהכרח על ילדים, זאת אומרת, קורים לילדים דברים לא קלים, חרם בבית ספר, מחלות, הם כל כך רכים עדיין, והכל כל כך חדש להם, וכל אחד כמעט, אני חושב, אם הוא ייזכר בעצמו כילד, והוא ייזכר, והוא ידמיין את הדבר הזה שהנשמה שלו פשוט הגיעה לפה פתאום, ופתאום הייתה צריכה להתמודד עם לא מעט שיט, הוא יכול לבכות. פשוט יכול לבכות, הנה אני בדמעות. ולא שהיה לי איזה ילדות יותר מדי טרגית, אבל יש משהו לא קל בדבר הזה. זה חתיכת נפילה. כן. מתעוררת עצבות. לפעמים ילדים הם עצובים פשוט, אבל באותה מידה הם גם מאוד מאוד שמחים באופן טבעי, אבל הם שמחים באופן טבעי, וכל מה מתחילים לחבוט אותם. מתחילים לרדת עליהם, מתחילים להגיד להם כמה הם לא בסדר, כמה הם מוזרים, כמה הם שונים, לא שייכים, הם לא נראים נכון, הם לא מדברים נכון. אז יש איזה משהו שאפשר להתחבר לנקודה הזו, שאתה מושלח לפה, אתה נזרק לפה, ואתה מתחיל להתמודד פתאום עם כל מיני התמודדויות שהן זרות לך, עם אנשים שהם לא נחמדים, עם קשיים, עם זה, עם זה, ואז לאט לאט אתה לומד שזה העולם. אז לאט לאט אתה כבר מבין, אתה מתרגל לזה. אבל כשאתה ילד, אתה לא עוד לא רגיל לזה. אז זה יותר, אתה יותר רך, אתה יותר עדין, אתה יותר פגיע לדברים האלה. אבל לעובדה שיש אנשים לא נחמדים, לעובדה, זה כאילו זה עוד לא מובן לך מאליו. אחרי זה אתה מבין, ולאט כמה שאתה נהיה יותר ציני,
מה זה ציניות? ציניות זה לקבל את המציאות החשוכה או המעוותת של העולם בתור עובדה נורמטיבית. זה נורמלי, זה הנורמה. וזה קורה עם השנים. אף ילד לא יכול להיוולד ציני. אף אחד לא נולד ציני. אתה נהיה ציני עם השנים, אבל בהתחלה, אז כל אחד אם הוא מתבונן ופוגש את הנשמה שלו, האדמור הזה כן אומר, שימו לב, הנשמה הייתה מאוחדת במקור חיי החיים, אור אין סוף ברוך הוא. היא הייתה פשוט בתוך, כאילו בתוך מצע של אור אלוקי, בלי דאגות, בלי בעיות, בלי פחדים, בלי מחויבויות, בלי התמודדויות. היא הייתה בתוך בעצם איזושהי חממה עם אבא שלה, והיא הייתה בתוך עולם של אמת, בתוך עולם של נצח. ואז הדבר, האידיליה הזו נשברת, ויש גם תיאורים בכתבים, גם בכתבי הקבלה, גם במדרשים, גם בפרקי אבות, שבעצם לוקחים אותנו ומודיעים לנו שאנחנו הולכים לרדת לפה. והנשמה לא רוצה את זה. בסוף היא מקבלת את זה, אבל היא לא רוצה את זה. וממש, כתוב שהזעקה, אחת מהזעקות שנשמעות בכל הקוסמוס, זעקה רוחנית, שאנחנו לא שומעים אותה באוזן פיזית, אבל אחת מהזעקות הרעשים החזקים ביותר שיש, זה הזעקה של הנשמה שיורדת לגוף. כי היא פוחדת, היא מבועלת, היא לא רוצה לעשות את זה, היא לא רוצה להתרחק, היא לא רוצה להתנתק. אחרי זה כתוב גם בגמרא, כתוב בפרקי אבות, שבעל כורחה אתה נולד, בעל כורחה אתה חי, אז יש במפרשים שכתוב שממש מלאכים מוציאים אותך בכוח מהגוף. של אמא שלך. זאת אומרת, זה ממש, יש, בפיזי רואים שהמיילד מוציא, אבל מבחינה נשמתית יש גם תהליך שממש, אתה ממש לא רוצה. כי ברור לך שזה זה, זה, זה bad news, יש פה צרות, הרבה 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 צרות. מתחילים לפקוט, מתחילים זה. אבל זה מוטל עליך, החובה הזאת. אתה פשוט מקבל אותה ואתה עושה את זה, ומעולם שכולו אמת אתה מגיע לעולם שכולו שקר, לעולם שבו כל מה שבאמת חשוב וטוב ומשמעותי הופך להיות מוסתר, הופך להיות הרבה יותר קשה לגילוי, הרבה יותר קשה לחילוץ. וזה, האדמו"ר הזקן אומר לנו פה, הוא מעצם העובדה שאתה נכנס לגוף, שהגוף נקרא בזוהר הקדוש אור הנחש. כי הגוף עצמו משקר לי. בזה שאני בתוך גוף, עוד לפני שאנחנו מדברים על סביבה עוינת או לא עוינת, או תורנית או לא תורנית, או אם אנחנו מדברים בכלל על חטאים או מצוות. עצם הכניסה לתוך גוף, זה משקר לי. כי זה מסתיר לי את האמת, שהאמת היא רוחנית. האמת היא מופשטת, האמת היא לא גשמית למעשה. אז איפה היינו? במקור חיי החיים אור אין סוף ברוך הוא, שממלא כל אלמין, זאת אומרת, הוא ממלא את כל המציאות ואת כל העולמות ואת כל העניינים, הוא לא סתם מרחוק משקיף, אלא הוא בתוך כל עניין ועניין, הוא נמצא בכל דבר, הוא קרוב אל העניין, וגם סובב כל העלמין, זאת אומרת, הוא לא רק ממלא כל בן אדם ובן אדם וצמח וצמח וחיה וחיה, אלא יש לו גם בחינה אינסופית שפשוט מחיה את כל הדברים, שהיא לא מוגבלת לעניין הפרטי שהוא ממלא, אלא אינסופית. וגם כולה כמי כלא חשוב, זאת אומרת, כל העניין הזה, כל הבריאה הזו בכלל זה כלום לעומת עד כמה שהוא אינסופי, זה כמו איזה נקודה פסיק קטן. אז זה משהו שחוזר הרבה, השלוש רמות של התבוננות הזו שאנחנו צריכים לעשות כדי להבין עם מה היינו כלולים. היינו כלולים עם אור אין סוף ברוך הוא, שזה מה, צריך קודם כל להבין את עוצמת הדבר. אז אתה מתחיל מלהבין שזה דבר שממלא את כל
חוקי הטבע והקוסמוס והעולמות והמלאכים. אחרי זה אתה מבין שהוא לא מוגבל רק לזה, כי הוא מהווה את זה מבחוץ. ואחרי זה אתה מבין שכל העניין הזה בכלל, הייחוס הזה לבריאה, זה גם זה, זה פסיק קטן, ואתה מגיע מאיזשהו שורש מאוד מאוד גבוה שמשם, אבל אז אתה יורד, מה? רחוק רחוק מאור פני המלך, בתכלית הרחק. אתה יורד ממנו ואתה נכנס לתוך משהו שמסתיר, לתוך מסך עבה, שזה הגוף. הגוף כשלעצמו הוא קליפה. קליפה שמכסה את הפרי, את הנשמה, קליפה שמכסה את המציאות האלוקית בעולם. הגוף משקר לי שאני מציאות בפני עצמי, כי מה זה גוף? גוף זה, זה דבר שקיים. ברגע שיש לי גוף, אז אני תופס מקום, אני אמת מסוימת, מוחלטת, והמציאות של הקדוש ברוך הוא זה משהו שאני צריך ללמוד עליו, משהו שצריך לספר לי עליו, משהו שאני צריך לקרוא עליו, צריך לשבת בשיעור תניה, כי זה לא משהו שאני חווה, כן? לא במובן הפשוט. אז אנחנו יורדים לעולם הזה, שהעולם הזה הוא תכלית הקליפות הגסות. זאת אומרת, העולם הזה הוא הכי, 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 הכי נמוך שיכול להיות. בסרטים המצוירים מדמיינים שהגיהנום זה למטה יותר, נכון? שיש קומה למטה. אין קומה למטה. אנחנו בקומה התחתונה, אנחנו במרתף. למה? למה גיהנום זה לא יותר נמוך מפה? הכי רחוק שהנשמה מתרחקת מה... למה גיהנום זה לא יותר רחוק? דווקא לאחר המיטה, כי אתה מתכוון לאחר שנפטרים מהעולם? באופן כללי. למה גיהנום? זה לא יותר נמוך מפה. אוקיי, שמה זה אומר? מה ההשלכה של זה? זה בריאה חדשה, זה משהו שהוא משתלשלות. זה הדרגה האחרונה של ההשתלשלות, זה העולם הזה. אתה מכיר שם יותר את השאלה. לא, אבל למה? זה אתה אומר, כי אתה לומד חסידות, אתה יודע להגיד את זה, אבל מה זה אומר? רק בעולם הזה יש ביטוח לאומי. רק בעולם הזה יש ביטוח לאומי. סתם. זה לא יכול להיות יותר נמוך מזה. בגיהנום. יש מישהו שלא מאמין בקדוש ברוך הוא? בדיוק, הכפירה, זה הבעיה פה. בגיהנום אין חוסר גילוי של אלוקות. יכול להיות שזה גורם, הגילוי האלוקות הוא זה שגורם לחוויה של הגיהנום, בגלל שאתה מודע כל כך לאמת, שאתה מרגיש גיהנום. אתה מרגיש בושה. אבל מבחינה רוחנית זה עולם הרבה יותר גבוה ורוחני ממה שקורה פה. כי הגילוי של הקדוש ברוך הוא, זאת אומרת, הגילוי של האמת, היא הרבה יותר ברורה שם. זה סוג של חזרת הביתה. כן? רק לחלק... רק אתה... לארלם של... לא, אתה במקלחת, אתה במקלחת קצת לפני שאתה נכנס לפגוש את ההורים. אבל זה לא יותר נמוך מפה. כי פה זה תכלית הקליפות הגסות, זאת אומרת, יש פה... כזה הסתר גס וחמור וחשוך ובן אדם יכול לחיות את כל החיים שלו בכלל בלי להאמין או בלי מה זה בכלל שצריך להאמין, פה אתה צריך להאמין, דיברנו על זה גם, זה בגוחך, זה נורא, זה ממש מצחיק, כאילו בננה מאמינה שהיא בננה, זה לא, תחשבו איך זה נשמע מלמעלה, שבן אדם אומר לא אני מאמין או אני לא מאמין, זה נורא מצחיק, זה קורה פה, יש פה כל מיני תיאוריות, כל מיני רעיונות, הוא חושב ככה, הוא חושב ככה, הוא זה, אני חושב שכל אחד צריך לעשות מה שהוא רוצה, אני חושב שככה, אני חושב שצריך... אז יש כל מיני, כל אחד יש לו דעות, יש פה כזה הסתר, וכזה ריחוק, ועזבו שזה גם עולם אכזר, ושהרע שולט פה המון פעמים, באופן הרבה יותר דומיננטי, זאת אומרת, אנחנו יודעים שהיו אימפריות, היה עבדות, היה שיעבוד, יש גזענות, יש רציחות, יש רצח עם, יש זה, יש זה, יש דברים מזעזעים. מה הקשר בין זה לאלוקות? זה הכי נמוך שיש. אז מהכי גבוה להכי נמוך. מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. זה צריך להתבונן ולהגיד לעצמי, זה מה שקרה לי כשנולדתי. זה מה שעברתי. אני עברתי חתיכת נפילה, חתיכת טראומה. עכשיו אתם מבינים את הקריחה של הספר שלי. צריך להראות את זה בזום. אז בן אדם צריך להיות מודע לזה. כי בן אדם צריך להבין מה אמיתי. ואחרת
רוב הבעיות שיש לנו הם מחוסר מודעות לעובדה הפשוטה הזאת. כי ברגע שאתה מתבונן בזה שנשלחת לפה ושזה חתיכת ניגוד, זה אולי הניגוד הכי, זה כנראה הניגוד הכי קיצוני שאפשר לעבור בבריאה הזאת, להוריד נשמה לתוך גוף. כי נשמה וגוף זה שני דברים הפכים מוחלטים, הם חושבים אחרת, הם מרגישים אחרת, הם חומרי צבירה אחרים, הם לא מסתדרים אחד עם השני. ראיתי שהרבי הריאץ כותב ש למשל אני יכול להגיד שמרחק, המרחק בין נקודה מסוימת לנקודה אחרת, אפשר להגיד שהוא מרחק של 1,000 קילומטרים או 1,000,000 קילומטרים או 100,000,000 קילומטרים, זה עדיין מרחק. אבל כשאני אומר למשל צפון ודרום, אז אני לא מדבר פה על מרחק כבר, זה לא עניין של מרחק, זה עניין של הפכים. אז הוא אומר שהגוף והנשמה זה לא כמו שני דברים שרחוקים אחד מהשני, זה שני דברים שהם הפכים, כיוונים הפוכים, מהויות הפוכות, הם בכלל חושבים אחרת. אז לשים אותנו פה זה חתיכת דבר, זה לא פשוט בכלל. ובפרט עכשיו, אחרי שאנחנו מבינים את זה, יש עוד רמה, שיזכור על כל מעשיו ודיבוריו ומחשבותיו מיום היותו אשר לא טובים המה. כן? כל המחשבות הלא טובות שחשבת, כל המחשבות השיפוטיות על עצמך, על אחרים, העצבות, הייאוש, הספקות, השנאה, כל המעשים הלא טובים שעשית, כל המעשים הטובים שלא עשית, אז להתחיל להתבונן בכל הדברים האלה, אתה מתחיל פתאום להבין, וואו, כל השנים האלה, כמה שנים חשבתי ועשיתי דברים לא טובים, אחד אחרי השני, אחרי השני, אחרי השני, ואיך זה הרי ייתכן? הרי אם לא הייתי יורד לפה, זה לא היה קורה. בגלל שהורידו אותי לפה, זה קרה. לא אשמתי. ואז עכשיו שימו לב. לא פשוט. אז אנחנו עכשיו, אבל אנחנו בואו נלך איתו. אנחנו עכשיו בדיכאון, נסמוך עליו. אבל צריך לזכור שיש עניין גם של מלך אסור ברהטים, ברהיטי מוחה, כי יעקב חבל נחלתו. אז כתוב בזוהר שהמלך אסור ברהטים. מה זה רהטים? רהטים, אתם מכירים שיש את התחנות מים, שזורם מים, ואז יש כאלה גלגלים של גלגלים מעץ עם קומות, שכאילו מזרימות את המים, שהמים כאילו עוברים דרך... כמו, זה נקרא גם שוקת, אני חושב. איך אתה אומר? מסעות של בניינים גדולים, אבל לא ככה. דלתות מסתובבות. כן, אז עם מים, שכאילו זה גלגל כזה שזורמים בו מים. יש בתחתית נהר, לוקח מהנהר, יש מפל כזה שהוא נופל על הגלגל, ואז הוא יוצא את התנועה. כן, כן, כן. אז כתוב בזוהר שהמחשבות שלנו, המחשבות הקליפתיות, המחשבות הבלים, השטויות, המחשבות השליליות, המחשבות שלא מחוברות לאמת הרחבה יותר של המציאות, אלא רוב המחשבות שלנו, זה כמו הגלגל הזה. זה כל הזמן, זה לא עוצר. מהרגע שאתה נולד, יש לך זרם של מחשבות, ורובן מחשבות מיותרות, במקרה, הרסניות במקרה הרע, והן כל הזמן פועלות. אני לא מספיק טוב, אני לא אצליח, זה מפחיד אותי, וזה מפחיד אותי, וזה לא טוב, והוא לא טוב, ואני לא טוב, וזה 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 וזה, וזה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. אבל מה העניין? יש אנרגיה אלוקית של הנשמה שנמצאת גם פה בתוך הדבר הזה, והיא אסורה בתוך הדברים האלה, זה המים. המים כלואים בתוך הגלגל הזה כל הזמן. מי זה המלך? הקדוש ברוך הוא מחיה את הנשמה שלנו.
ולכן הוא אסור וקלו בתוך הרעתים האלה, בתוך הגלגל המחשבות השליליות שלנו. זאת אומרת, כשאני חושב מחשבות שליליות, אז זה גלגל, והמים, זאת אומרת, מקור החיות שלי, נמצא ולחוד בתוך הגלגל הזה, הקדוש ברוך הוא נותן לי חופש בחירה. אבל הוא ממלא כל עלמין, זאת אומרת, הוא נמצא איתי בתוך החופש בחירה הזו, הוא נמצא איתי בתוך המחשבות שלי. הוא חווה את הרגשות שלי ואת המחשבות שלי. אז כשאני חושב מחשבות לא טובות, ומרגיש רגשות לא טובים, הוא אסור בתוך הדברים האלה, כי הוא לא יגיד לך, אתה לא בובת על חוטים, אתה לא מריאנטה, הוא לא עכשיו פתאום יעצור לך את המחשבה. הוא נאלץ לחוות את המחשבה הזו יחד איתך, לחוות את החוויה הלא טובה הזו יחד איתך. וזה מלך אסור ברעתים. זה ביטוי אחד החזקים ביותר בזוהר, ואחד החזקים ביותר בתניה. ובכלל לאורך התניה, ראיתי שבוע שעבר דיברנו על הקדוש ברוך הוא שצריך לאהוב אותו כמו אבא שנמצא בכלא במאסר, והילד פודה אותו מהמאסר ומכניס את עצמו למאסר במקום. ככה שהמון פעמים יש משלים בתניה שמביאים לנו צד אחר של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא פוגשים אותו, אנחנו למעשה פוגשים אותו כל פעם במקורות, אבל אנחנו לא מסתכלים ומתבוננים בו כראוי, שזה הצד הפגיע. זה הצד של החשוף. כי תחשבו על זה שכשיש אלוקים, והוא בא ואומר לך, אני מאוד מאוד כועס שאתם חוטאים. אני מאוד כועס שהקורבנות שלכם לא כמו שצריך. אני מאוד כועס שאתם לא אוהבים אחד את השני כמו שצריך. אני מאוד כועס שאתם לא שומרים שבת. זה מכעיס אותי. אני מאוד מאוד מקנה שאתם הולכים לאלילים אחרים. יש בזה משהו שלא מסתדר. יש בזה משהו שלא נתפס. כי מה אנחנו אומרים לעצמנו? אנחנו אומרים לעצמנו, הקדוש ברוך הוא מושלם. והוא ברא עולם בשבילנו, שאנחנו נהנה. עכשיו, אוקיי, בואו נזרום עם העניין הזה. הוא מושלם, והוא ברא את זה נטו בשבילנו שאנחנו נהנה, טבע טוב לעתיד, הוא ברא את זה נטו בשבילנו. כל זה מסתדר עד הנקודה שבו הוא כועס. כי אם זה בשבילנו, אז כאילו, עשיתי את זה בשבילכם, רוצים תהנו, לא רוצים אל תהנו, אני גם יעניש אתכם, בסדר, אין בעיה, אתם, לא שאתם לא תקבלו עונש, מי שלא מתנהג יפה יענש, מי שמתנהג יפה יקבל פרס, זה בשבילכם הדבר הזה עשיתי, אני אישית, לא צריך כלום, לא כזה מעניין אותי. איפה נכנס כל הכעס הזה? איפה נכנס הרגש הזה? הקנאות, הכעס, הפגיעות, האכפתיות האדירה שאנחנו רואים בכתבים. אל תעזבו את תורתי, תלכו איתי בכל מחיר, אל תוותרו, בכל נפשך, תמסרו את הנפש. זה, הלוואי, הלוואי אותי תעזבו, אבל אל תעזבו את המצוות שלי. תתבוננו בזה, תתחילו להתבונן בזה, בסידור, במוסף, בזה. לקח טוב נתתי לכם. כאילו, באמת, זה הכל, זה מאוד מאוד רגשי. איפה אכפת? איך הגיוני האכפתיות הזו, אם זה רק בשבילנו? אנחנו מבינים שיש פה משהו הרבה הרבה יותר חשוב שקורה. זה חשוב לו. זה צריך לקלוט את זה. שנייה. זה חשוב לו. הקדוש ברוך הוא, אתה מסכים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במטרה? כן. אתה מסכים שהוא רוצה את המטרה הזו? כן. אתה מסכים שהוא צריך את המטרה הזו? לא. זה כפירה, אל תדברו איתי על זה. אז אתה בעצם אומר שיש לו מטרה ויש לו רצון, אבל לא מטרה חשובה. לא רצון חשוב. זה ככה, על הדרך, שלא יהיה משעמם. זה לא הגיוני, זה לא יהדות. זה לא יהדות. מישהו שלא אכפת לו מכלום זה פסל, זה קיר. אנחנו מדברים פה על מישהו שמאוד אכפת לו, מאוד חשוב לו. הוא לא סתם עשה את כל הדבר הזה. עכשיו, הוא נמצא איתנו, בצרה שלנו, בתומתם הוא שוכן איתם, בגלותם הוא גולה איתם, בצרתם הוא נמצא איתם. מה זה אומר המשפטים האלה? שהוא כאילו מסתכל
נמצא איתנו כאילו מסתכל? לא, הוא נמצא בחוויה הזו. הוא חווה את החוויה הזו גם. לא רק שהוא חווה אותה, הוא חווה אותה הרבה יותר חזק מאיתנו. זה מלך אסור ברעתי. הוא אסור ולחוד בתוך הלא טוב של העולם. וזה, כי יעקב חבל נחלתו, הכוונה, יעקב זה כל יהודי, הוא מקושר, יש לו כמו חבל, והחבל הזה מגיע עד למעלה לעולמות העליונים, וכשהוא מנענע את החבל, זאת אומרת, הפעולות שלו, המחשבות שלו, המילים שלו, זה מנענע את החבל גם למעלה. וכשהוא מושך את החבל למטה, החבל נמשך למטה גם בעולמות העליונים. כשהוא מעלה את החבל למעלה, זה מעלה את החבל למעלה. זאת אומרת, יש לנו קשר דרך הנשמה, הנשמה זה מכשיר קשר, שכל הזמן מייצר סינכרון בינינו לבין הקדוש ברוך. כי הנשמה זה הוא. זה ביטוי שלו. אז מה שהנשמה עוברת פה, גם הוא עובר. ואמרנו שהנשמה עוברת פה דברים לא פשוטים בכלל. אז גם הוא עובר דברים לא פשוטים בכלל. פתאום אתה חושב על השואה. איך הקדוש ברוך הוא הרשה לשואה? הרשה שהשואה תהיה. איך הוא הרשה? איך הוא נתן לשואה לקרות? בואו נחשוב איך הוא חווה את השואה. מי שהיה בשואה סבל ממש, אבל בואו נחשוב עד כמה הוא סבל. שהוא היה שם בתאי גזים, והוא היה בכל ה... אז איך הוא חווה את זה? זה מלך אסור ברעתים, זה חבל נחלתו, כמשל המושך בחבל, והוא סוד גלות השכינה. זה הסוד, זה תורת הסוד, זה הסוד. מה הסוד? הקדוש ברוך הוא לא איזה משהו רחוק ומנותק ולא אכפתי, שבוחן אותך ולא מושקע בשום דבר שקורה לך, אלא הוא נמצא איתך בגלות שאתה עברת כשירדת לעולם הזה, הוא גם יצא לגלות הזו. הוא נמצא איתך בגלות שלך. כשעם ישראל כולו יוצא לגלות, כשמחריבים את בית המקדש, מחריבים את הבית שלו, וכשיוצאים לגלות אז גם לא אין בית יותר, והוא נמצא בגלות, והוא נמצא בתוך הכאב, ובתוך העצבות, ובתוך החושך, והוא סובל מזה, הוא שונא את זה. אבל הוא נמצא בזה. ועל זה נאמר, וישוב על השם, אל השם, וירחמהו. שימו לב איך האדמור הזה כן קורא, זה כתוב בישעיה. ישוב אל השם וירחמהו. מה הכוונה בפשט? תעשה תשובה, תשוב אל השם, והשם ירחם עליך. האדמור הזה כן אומר, לא, המשמעות הפנימית, הסודית של זה, זה תשוב אל השם ותרחם עליו. וישוב אל השם וירחמהו. תדעו לכם שאנשים קוראים, לומדים טניה ומלמדים טניה ולא, ובגלל הפחד הזה, כאילו, אפילו שזה חסידות, אז בגלל שנהיינו כאילו, זה נהיה דוסי כזה, זה נהיה חרדי, אז הפחד גם לא מאפשר לקרוא את הטקסט כמו שצריך, אבל זה כתוב. הוא אומר לך, זה המשמעות של ירחמהו. זה המשמעות. לעורר רחמים רבים, על שם השם, שחור רגע בלבן, השוכן איתנו כדכתיב, השוכן איתם בתוך תומתם. אז זה תשובה אמיתית, זה משיב את הנשמה שלי למקומה האמיתי, כשאני שב, זאת אומרת אני מתחבר לעובדה שהוא מקור החיים, הוא עיקר המציאות, והוא נמצא בגלות, והוא אין לו בית, והוא אין לו משכן, והוא שוכן בתוך הלא טוב, כי הוא חייב להוות ולחיות את הלא טוב. וזהו שכתוב, וישק יעקב לרחל, וישא את קולו, ויבח. ויבח. אז כתוב שיעקב נותן נשיקה לרחל, ובוכה. ונושא את קולו ובוכה. סצנה מאוד רומנטית. וזה לא סתם סיפור כזה נחמד על סבא וסבתא. אפשר לסבא, זה גם. סבא וסבתא שלנו, יעקב ורחל, יש עליהם סיפור. שהוא נשק אותה, והוא נשא קולו ובכה, זה מאוד רומנטי. אבל כל דבר שהאנשים האלה עשו, היה מקושר ומשול לעניינים שקרו בעולמות הגבוהים.
אז אמרנו שיעקב זה, זה ספירת התפארת, זה, זה, זה מידת הרחמים, שנמצא ב, ב, גם בנשמה ובעולמות הגבוהים. רחל היא כנסת ישראל, מקור כל הנשמות. ויעקב במידתו העליונה, שהיא מידת הרחמים שבאצילות, הוא המעורר רחמים רבים עליה. אז הרחמים זה על כנסת ישראל, על נשמות היהודים. כל הנשמות של כל היהודים שכלולות יחד, תסתכלו על, על אלפי שנים של היסטוריה, שהיהודים מנותקים מאבא שלהם, ואבא שלהם מנותק מהם, ש, שבעצם יש פירוד, שיש הרחק, שיש, שיש חושך, שיש התעללות, שיש השפלה, שיש צער, שיהודים נמצאים בצער. אז יעקב זה מידת הרחמים העליונה, זאת אומרת ש, שאנחנו נמצא, אנחנו מרחמים על רחל, רחל זה, זה הנשמות של כל היהודים יחד. אז רחל היא, היא כמו סט עמים, היא, היא, היא תמימה, יש לה במהות שלה, בפנימיות שלה, היא בביטול לקדוש ברוך הוא. היא מסוגלת ממש למסור את הנפש שלה, כמו, ש, כמו כבשה שהולכת ממש מרצון ולטבח, אם זה מה שהיא מבינה. זאת אומרת, יש לה ביטול מוחלט לקדוש ברוך הוא. ורחל נמצאת בסבל, נמצאת בהסתרה, נמצאת בניתוק. אז יעקב זה מידת הרחמים על נשמות ישראל. וישא את קולו למעלה למקור הרחמים העליונים הנקראים אב הרחמים ומקורם. אז מה וזה וישא את קולו? הוא אומר, אבא, הקדוש ברוך הוא, תרחם על נשמות ישראל. תרחם על היהודים, תרחם עלינו. וככה הוא בעצם מנסה להמשיך ולהוריד למטה את מידת הרחמים של הקדוש ברוך הוא כפי שהיא בעולם האצילות על נשמות ישראל. איך אמרת אומרים? ויבק? ויבק. לעורר ולהמשיך משם רחמים רבים על כל הנשמות ועל מקור כנסת ישראל, להעלותן מגלותן ולאחדן בייחוד העליון אור אין סוף ברוך הוא בבחינת נשיקין, שהיא דבקות ברוחה דרוחה. רגע, אז שימו לב, בכי, מתי אנחנו בוכים? אנחנו יכולים להיות בצער על משהו, שנים. אנחנו יכולים להיות במרירות על משהו, כמה שבועות. אנחנו יכולים להתבאס ממש, אבל זה לא בכך מגיע לבכי. מתי מגיעים לבכי? כשהרגש מגיע למצב שהוא כבר, הוא גואה, באופן שאנחנו לא מצליחים לשלוט בו יותר. הוא כבר נהיה מעבר לכלי שלנו, ומעבר ל הוא כבר מתחיל להשפיע על האיברים, זה כמו גלישה, הצפה. כמו שאומרים, אני מוצף רגשית. אז אתה מתחיל לפקוד, זה כאילו, יש כבר הצפה שאתה לא, אתה יכול להיות עצוב, אבל אתה מכיל את זה, אתה בשליטה. זאת אומרת, מידת העצבות היא במידה שאתה עוד יכול להיות באיזשהו קונטרול על העניין הזה. אבל יכול להיות רמה גבוהה כל כך של, של, של רגש, שאתה כבר לא מצליח. אז כשיעקב בוכה, הכוונה שהוא עורר כל כך הרבה רחמים על נשמות ישראל, על רחל, שהרחמים היו באופן שהוא פשוט התבונן בזה, וזה הציף אותו עד כדי רמה שזה כבר בכי. והבכי הזה מייצר הצפה של רחמים מלמעלה, רחמים על נשמות ישראל. ומה קורה? אמרנו, פתחנו בשיעור ואמרנו שיש רגש שמעורר רגש אחר. כל רגש לא פועל בנפרד מהרגשות האחרים, זה היופי שבבן אדם. יש הרמוניה, יש יחסיות בין הרגשים. רגשות. רחמים מעוררים אהבה. אז כשהוא בוכה והוא מרחם על, על, על נשמות ישראל, מה עוד קורה לו? הוא אוהב את נשמות ישראל. וככה כל אחד מאיתנו, אם אתה תבכה על הנשמה שלך ומה שהיא עברה, אתה גם תאהב את הנשמה שלך. כמו, זה כן, תאהב, תאהב את הנשמה שלך. תמיד אני, יש סיפור, יוסף, זה סיפור שצריך להיות כאילו, בסיפורים האלה הקבועים שיש שחסידים אומרים, אבל זה הוא אמר. זה מישהו, שמישהו דיבר איתו שהוא אמר לו שהוא הולך, הוא הולך לבית בושת, ועניינים כאלה.
אז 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 יוסף אמר לו, יש לך כלב? אמר לו, אז הוא אמר לו, כן. אז הוא אמר לו, אתה אוהב אותו? אמר, בטח, אני חולה על הכלב שלי. אמר לו, תגיד, היית לוקח אותו איתך לבית בושת הזה? אמר, מה פתאום? נראה לך? מה אני מחפש שם? זה לא מקום לכלבים. זה לא מקום לכלבים. אז הוא אמר, אז למה את הנשמה שלך אתה לוקח לשם? אז זה נזכר, נשאר איתי העניין הזה. את הכלב שלנו לא היינו לוקחים לכל מיני מקומות, הנשמה שאנחנו לוקחים. למה? אנחנו לא אוהבים אותה. אין לנו רחמים עליה. אז אנחנו אוהבים את עצמנו נורא. כי אנחנו לא מכירים אותה. כי אנחנו לא מכירים אותה. ולא מעריכים אותה. אז את עצמנו אנחנו מאוד מאוד אוהבים, וזה לא טוב. כל העניין הזה אהבה עצמית, כל הרעיון הזה שכולם חולים עליו, כל הרוחניקים וכל הקואוצ'רים, ואהבה עצמית ואהבה עצמית, ויש איזה מכונית עכשיו גם, איזה מכונית קטנה כזו שכתוב, מי, מכונית שזה נקרא מי? M-I. I love me. וכל תל אביב יש את המכוניות האלה, אני אוהב את עצמי. אין לאף אחד בעיה של אהבה עצמית, אנחנו אוהבים את עצמנו מצוין, הבעיה שלנו שאנחנו לא אוהבים את הנשמה שלנו. אז אם נרח, אז איך נאהב את הנשמה שלנו? לא מכיר אותה, כמו שאמרתם, לא מבינים אותה. האדמו"ר זקן אומר, תתחיל מלרחם עליה. אתה לא צריך יותר מדי להתחכם וללמוד חסידות. תתחיל מלרחם על הנשמה שלך, לא ביקשתי לבוא לעולם, זרקו אותי לפה, לא, אני לא צריך את כל זה, זה חתיכת תיק, זה כבר מעורר לך אהבה. וזה מה שקרה ליעקב, הוא בכה, וכמה שתעורר יותר רחמים, הרגעים הרוחניים הכי חזקים שלך, התשובה, שאתה תרגיש באמת שאתה עושה תשובה, שאתה מסוגל ממש לעשות דברים מעל הטבע שלך, זה כשאתה תבכה על הנשמה. אם אתה תבכה על הנשמה, אתה תראה את זה. תזכור את זה. אז, ואז מה קורה? מגיעה הנשיקה. כן. מה זה נשיקה? אמרנו שבכי זה, יש לי רובד מסוים של רגש, אבל עד שהרגש מציף אותי, שהוא בסופו של דבר הופך להיות עניין פיזי. כי הגוף כבר לא יכול לשאת, הרגש סף החוצה מעבר לגוף. איך נולדה הנשיקה? מה זה הנשיקה הראשונה, פעם ראשונה שבן אדם נשק בן אדם אחר? איך זה קרה? היה לו תינוק, החזיק את התינוק. איזה חמוד אתה, איזה מתוק, עכשיו יש רמה מסוימת, אתה חמוד, תינוק חמוד, סבבה. אבל יש מצב שאתה מחזיק את התינוק, והוא כל כך חמוד, והוא כל כך מתוק, ואתה כל כך אוהב אותו, שכאילו אתה כבר לא יודע איך לבטא את זה ברגש, ובמילים, ופתאום אתה עושה את הפעולה הזויה הזו שאתה מצמיד את הפה שלך אליו. כי אתה לא מסוגל כבר, זה לא מספיק. הביטוי הרגשי לא מספיק. יש גם ביטוי פיזי בסופו של דבר. אז נשיקה זה תוצאה של הצפה של אהבה. אז כשיעקב אמרנו היה לו הצפה של רחמים, שזה הוביל לבכי, וזה גרם להצפה של אהבה, שזה הוביל הנשיקה. וזה בבחינת נשיקין, שהיא הידבקות רוחה ברוחה, כמו שכתוב, מה זה? כשאני מגיע לרמה כזו של רחמים על הנשמה, אז אני גם מגיע לאהבה לנשמה, אז אני מנשק את הנשמה, אז הרוח שלי נדבקת ברוח של הקדוש ברוך הוא, ברוח האלוקית. כמו שכתוב, ישיקני מנשיקות פיו. איפה זה כתוב? שיר השירים, מה המשמעות? אנחנו אומרים שזה משל, שיר השירים זה המשל העמוק והקדוש ביותר שבין עם ישראל לקדוש ברוך הוא. אז מה זה אומר שהקדוש ברוך הוא מנשק אותי, או שאני מנשק אותו? אז הנה, עכשיו אנחנו מבינים. הצפה של אהבה שבסופו של דבר מובילה לפעולה פיזית, זה נשיקה עם הקדוש ברוך הוא, שזה התקשרות דיבור האדם בדבר השם, זו הלכה, וכן מחשבה במחשבה ומעשה במעשה, שהוא מעשה המצוות. מה זה נשיקה? פיו בפיו. אנחנו מדברים פה על נשיקה מסוימת, לא נשיקה בלחי. נשיקה של פה ופה, זאת אומרת של איבר, של האוהב, שנפגש עם האיבר של הנאהב, כתוצאה מהצפה רגשית, שגורמת בסופו של דבר למפגש פיזי. שימו לב מה מגלים לנו פה.
כשיהודי מדבר דברי תורה בפה שלו, והדברי תורה זה אלוקות, זאת אומרת, זה הפה של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא הרי מדבר איתנו בעברית, דרך האותיות העבריות, דרך התורה, זה גם הדיבור שלו. אז יש לנו את הדיבור של הקדוש ברוך הוא, ויש לי את הדיבור שלי, אז הדיבור והדיבור נפגשים. וכשזה נעשה מתוך אהבה, זה נשיקה. יהודי שיושב ולומד דבר הלכה, הוא מנשק את הקדוש ברוך הוא. יהודי שלומד תורה, הוא מנשק את הקדוש ברוך הוא. ואז הוא מרחיב לנו את זה ואומר, גם יהודי שחושב מחשבה, אז הוא חושב מחשבה אלוקית, אז המחשבה של הקדוש ברוך הוא והמחשבה שלו מתנשקות. וכשהוא עושה מעשה אלוקי, מצווה, אז המעשה האלוקי והמעשה האנושי מתנשקים. כשאנחנו מבינים גם מה המשמעות שכתוב שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין יחד איתך. מה זה שהקדוש ברוך הוא מניח תפילין יחד איתי? אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, אין לו זה, זה סתם סיפורים. צריך להסתכל פנימה. להסתכל פנימה. כשאתה מניח תפילין, מה אתה עושה? אתה עושה פעולה שמקורה, שורשה. הקדוש ברוך הוא, אתה לא המצאת את זה. אף בן אדם לא יתעורר פתאום והחליט שבא לו לקשור על עצמו קופסאות שחורות עם רצועות שחורות. זה לא פעולה אנושית. זה פעולה אלוקית. ואתה עושה אותה, את אותה פעולה. אז הפעולה מתרחשת בלבל האלוקי, ומתרחשת בלבל האנושי, ופתאום יש נשיקה. אז אנחנו מניחים יחד תפילין. אני והוא. שהוא מעשה המצוות, ובפרט, שימו לב, זה מעשה הצדקה והחסד. בחסד, דרוע ימינה, והוא בחינת חיבוק ממש, כמו שכתוב, וימינו תחבקני. אז המצוות, הוא אומר, יש להם עוד בחינה, הנשיקה זה בעיקר בנושא של לימוד תורה, כי אתה חושב ומדבר. אז המחשבה והדיבור הם קשורים לנשיקה. למפגש הישיר, הפיזי הזה, בין המחשבה האלוקית לדיבור האלוקי, והמחשבה שלך והדיבור שלך. אבל במצווה, הוא אומר, זה כבר דומה ממש לחיבוק יותר, כי מצווה היא מקיפה לך את כל הכוחות נפש ואת כל הגוף ואת כל הסביבה. אז כמו שחיבוק זה שאנחנו מקיפים את הבן אדם השני, אז ככה הקדוש ברוך הוא מקיף אותנו. עכשיו, כשאתה נותן צדקה ועושה מעשה חסד, זה קשור לשורש החסד באלוקות, שזה קשור זה נקרא ימינו תחבקני, זה קשור לעמוד הימני, זאת אומרת לאנרגיה של צד ימין, שזה האנרגיה של החסד בעולם, ואתה מביא לגילוי ולחיות את כל האנרגיה של החסד בעולם, ואז הקדוש ברוך הוא כביכול מחבק אותך באנרגיה הזו. אז כשיהודי שם צדקה, צריכים לשים צדקה. יש קופה? בואו נשים צדקה, כדי שנפנים את זה. כשיהודי שם צדקה, אז יש חיבוק של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא מחבק אותו, גם מי שבזום, שימו צדקה עכשיו, ואז ייכנס לכם לראות. כמו שכתוב, וימינו תחבקני, ועסק התורה בדיבור ומחשבת העיון, הן בבחינת נשיקין ממש, והנה על ידי זה, יכול לבוא לבחינת אהבה רבה, בהתגלות ליבו, כדכתיב ליעקב אשר פדה את אברהם. בדיוק אתמול לימדתי פרק ל"ב שמסתיים באותם מילים, בעניין הזה של יעקב פדה את אברהם. אז כתוב, מה זה יעקב פדה את אברהם? שאברהם הוא היה אמור להביא למעשה את כל השבטים. הוא היהודי הראשון, הוא ראש השבט. כל השבטים היו צריכים להגיע ממנו. אבל אז הוא היה חווה את כל הצער, גלות, מצרים, מכירת יוסף. יעקב עבר חיים לא פשוטים בכלל. אבל יעקב הוא זה שבסוף חווה את החיים האלה, ולא אברהם, אז יש עניין שיעקב פדה את אברהם. מה זה בפנימיות? מה זה על פי הסוד? אברהם זה אהבה. אבל האהבה לפעמים לחודה, אסורה, מוסתרת, בתוך כל החושך, בתוך כל הצמצומים, בתוך כל ההסתרים. יעקב זה הרחמים. יעקב פדה את אברהם, הכוונה, הרחמים פודים, משחררים, את האהבה הנסתרת שהייתה לנו. אז אם נצליח לעורר רחמים על הנשמה שלנו, שזה למעשה לעורר רחמים על הניצוץ האלוקי, על האור אינסוף שיש בתוכנו, על הקדוש ברוך הוא ששוכן בתוך נשמות ישראל, אז אנחנו נפדה גם את האהבה שיש לנו, גם ליהודים אחרים, גם לחיים עצמם, ובעיקר לקדוש ברוך הוא, שפה זה המטרה.
מעורר צמה, בוא נגיד, צמה גדולה. היום בבוקר למדתי את זה בבית. תמוד הייתי פה, הגעתי לחברים שלי, אמרתי, היום למדתי שצריך להרחם על הבועל שואל. ואז אתה שלפת לי את הזה, ראית לי את הפרק הזה. למדת את ממה היום? למה? היה בסדר, אוכל שם. וואו, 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 וואו. לא, צריך איזה ניגון קטן, לא? צמה לך נפשי, קמה לך בשרי, בארץ צמה לך נפשי, קמה לך לשרי. אני פותח לך מזל. כן, בקודש חזיתיך להיות ושכר כבודך. כן, בקודש חזיתיך להיות ושכר וכבודך. כן, בקודש חזיתיך לראות ושכר כבודך. תדעי ימה יממה, תדעי ימה יממה, ימה ימה יממה. Yama yama ma, didi yama yama ma, yama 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 ma ma. מה זה צמה? למה אני מושר את זה? כי צמה זה געגוע. אתה צריך לדעת למה אתה מתגעגע. אם אתה לא מבין שהיה אחדות, ייחוד, ואם אתה לא, שהמקור זה אחדות, ואם אתה לא מבין שהיה פירוד קיצוני וטראומטי, אז אתה לא מפתח צמה. צמה זה געגוע, צמה זה אהבה. אז זה כשיש את זה בנפש, אז אפילו שזה צמה, זה לא כמו לשתות. זה כאילו כביכול חוסר, אבל זה חוסר שהוא מאוד טוב, מאוד חיובי, משחרר אותנו. בקודש חזיתיך ושכרת ושכר כבודך. כן, בקודש חזיתיך לראות ושכר כבודך. כן, בקודש חזיתיך לראות ושכר כבודך. ידי ימה יממה, תדעי ימה יממה, ימה ימה יממה. תדעי ימה יממה, תדעי ימה יממה, ימה ימה יממה. מזל, יש לך זכות דיבור. תפתחי את המיקרופון, מזל. לייזר המשולש הירוק.
אז דיברת קצת, קודם כל תודה, ים, זה ממש באמת נקודה חשובה לראות איך אנחנו מתחברים יותר ויותר לנשמה שלנו, כאילו להתחבר אליה ולא לראות רק את עצמנו, כאילו פחות יותר אהבה עצמית, יותר אהבה פנימית לנשמה. יפה. באמת ככה איזה נקודה ככה ממש איזה. מה שקשור לשואה זה קצת, זה נושא מאוד מאוד רגיש כל העניין הזה, באמת. נכון, לא הייתי צריך לעלות את זה, הייתי בטרנס. כן, אז זהו, זאת שאלה שתמיד תמיד שואלים אותה, איפה היה... זה להטיל על זה עוד קצת אור חדש, כמובן לא לפתור את זה או להסביר את זה או להתיימר בשום צורה, אבל רק לזכור שגם הוא חווה את הצער ואת הכאב ואת הגלות יחד איתנו. ובאמת נקודה שהזכרת בתפילה, כאילו, אני אף פעם לא חשבתי על זה, אני כאילו מתפללת כל יום, ואף פעם לא, כתוב לא, נגעת על נקודה כזאת, שכאילו, הלקח טוב עשיתי לכם, וכל הדברים האלה שאמרת, זה כאילו הכל בשבילו, זה בכלל לא, אנחנו בכלל לא... נכון, אי אפשר להבין ממש את התפילה בלי זה, וזה 99 אחוז מי שמתפלל. מה זה חשוב להבין את ה... כן, ו-99 אחוז מי שמתפלל, לא חושב על זה. ממש, כאילו אני שנים מתפללת, ויש את הרוטינה של התפילה, חוץ מאולי... תגידי, יראה לך מה. אני לא יודע להתעסק. אז באמת, זה כל כך מתקשר לשיעור של השבוע, שהספר, שאת יודעת שקראת, אז יש פה... סצנה, שהוא אומר... חכה בידי עמוד 60 עוד רק. אז יש סצנה בספר שהוא אומר שהוא מדבר עם איזשהו תלמיד חכם, שהתלמיד חכם למד כל החיים, יודע את כל השס, יודע הכל, מתפלל, טטטטטטט. והוא אומר לו, אני לא מאמין לך שהקדוש ברוך הוא צריך כלום, אני לא חושב שיש מה לרחם עליו, זה לא הגיוני, זה טעות, זה קצירת... ואז בסוף הוא אומר לו, אחרי שהם התווכחו כל הלילה, הוא אומר לו, תגיד, מה זה אומר? עבדו את השם. איך יש לעבוד מישהו? כן, זה קראתי את זה. ואז הוא אמר, אני באמת לא יודע, אף פעם לא הבנתי את זה. זה הדבר היחיד שאף פעם לא הבנתי. הדבר היחיד, הקטן הזה, איך זה הגיוני שאנחנו בכלל עובדים את השם, הוא לא הבין, הוא תלמיד חכם. אבל את זה הוא לא הבין. אז באמת, גם כל התפילה, אי אפשר באמת להבין אותה אם אתה לא מבין שהתפילה זה התגלות של הרצון האלוקי, של הבקשה האלוקית מאיתנו, והיא בקשה נחרצת. היא לא בקשה של... תעשו, אל תעשו. ממש, כן. תראה, ברכת השחר זה הכי קל להבין, כי אני ממש מרגישה את כל ברכת השחר שאני קוראת, כאילו, אתה יודע, אתה מלביש ערומי ונותן כוח, ואני אפילו שאומר כוח, תמיד אני, אתה יודע, באינסטינקט הבסיסי, זה שלי, תמיד זוקפת ככה את הגב, ככה, שנותן כוח, כי לפעמים שאתה קם כזה חלש, או לא יודעת מה, אבל באמת... צריך להבין כל מילה, כי כל מילה יש לה ממש משמעות. איזה כיף שיש לאן להתקדם, אשרייך. יאללה, שיהיה לילה טוב לכולם, כל מי שהיה... ומתנצלת שלא יכולתי לבוא, אבל היה מאוד טוב. כל התשובות פה, לא ביקשתי לבוא לעולם. ושתפו, ספרו. תודה רבה לכולם. אולי תעשה איזה פוסט כזה בפייסבוק, אולי שנעשה שיתוף, זה יכול להעביר את זה משהו. יש בלי סוף, תסתכלי בפרופיל שלי. כן? כל אחד פה שליח ושליחה. תודה רבה, לילה טוב. לילה